ילד טוב. ריקוד מעגל בין שני חלקים שר עומר אדם. כל חלק נרקד פעמיים. חלק ראשון, פנים לכיוון ההתקדמות. אחת לפנים, אחת לאחור. חילוף בימין, דילוג על שמאל. ממשיכים, דילוג על ימין לאחור ולפנים, משקל סיבוב לצד שמאל. רגל ימין פנויה, כתף שמאל למרכז המעגל, אנחנו ממשיכים. חילוף כפיפה בימין, נכנסים, חילוף בשמאל, כפיפה בימין, ניטור על שמאל, ניטור על שמאל, כפיפה ותניעה, תניעה. זה חלק ראשון, בואו נרקוד אותו פעמיים, נחל ברגל ימין. אחת לפנים, אחת לאחור, חילוף, דילוג. דילוג ימין לאחור ולפנים, משקל סיבוב לצד שמאל, חילוף כפיפה בשמאל. עכשיו נכנסים בימין, אחת, שתיים, כפיפה מהתחלה, אחת לפנים, אחת לאחור, חילוף, דילוג, דילוג ימין לאחור ולפנים, משקל סיבוב שלוש, ארבע, חילוף, כפיפה, נכנסים, כפיפה, שמאל, שמאל, כפיפה לאחור, תניעה, תניעה. חלק שני, פנים למרכז המעגל, החל בימין, חילוף, חילוף, כפיפה, פנייה, חילוף בשמאל, פנייה וכפיפה. אנחנו פנים למרכז המעגל, ימין עקב לאחור ולפנים, ימין, ימין. סיימנו פנים למרכז המעגל, אנחנו ימין ימינה, מהיר בימין, מהיר בשמאל, מרובע בימין שלוש ארבע. שני עקבים פנימה, עקב, עקב, כפיפה וסיבוב ימינה. בשני צעדים. זה החלק השני, נרקד פעמיים. חילוף, כפיפה. חילוף, פנייה. ימין עקף שלוש, ארבע, ימין, ימין. מהר בימין, מהר בשמאל, ברובע, שתיים, שלוש, ארבע, עקב. עקב, כפיפה חוזר שנית, וחילוף ידיים. חילוף למטה, ואחת, שתיים, שלוש, ארבע, ימין, ימין. מהר בימין, מהר בשמאל, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, עקב, עקב, כפיפה, סיבוב ימינה. סיום הריקוד בפעם השנייה כשאנחנו עושים עקבים, עקב, עקב, כפיפה, סיבוב ימינה, דריכה, דריכה בימין, שמאל כפופה, וזה כל הריקוד. תנו לי להיות קצת מחושף, אל תפריעו לי היום, אל תפריעו לי לחלום. עזבו, אני לא זמין בטלפון, תנו לי לעופף כמו עפיפון, אל תפריעו לי להשתגע, כל הלילה תנו להתפרע. שמח, ילילה את הכל אני שוכח. אז בוא, אני לא זמין בטלפון, תנו לי לעופף כמו עפיפון, אל תפריעו לי להשתגע, כל הלילה תנו לי.